חבר הכנסת שמחה רוטמן, בתור רותם סלע של ערוץ כנסת, מה דעתך על החיקוי בארץ נהדרת? האמת היא שאני הלכתי להסתפר רק כדי להקשות על אנשי האיפור של ארץ נהדרת. הם עכשיו יצטרכו לעשות את כל ההתאמות מחדש, אני מקווה שהם יתמודדו. ומי הפוליטיקאי הבא שמקבל חיקוי? וואו, שאלה קשה. האמת היא שאני, הבן אדם שאני הכי צריך שיקבל חיקוי אצלי בוועדה, לדעתי, זה גלעד קריב.